ארצות הברית מן הסתם לא תרצה להתבסס באיראן ולהיכנס לעוד איזושהי הרפתקה, יש להם זיכרונות לא כל כך נעימים מאירועים כאלה. אנחנו לא יודעים מה ארצות הברית תרצה או לא. אני גם נוטה לחשוב שאין לה סיבה יותר מדי להישאר שם, במיוחד שאני רוצה לחשוב, וככה זה נראה, שהם סומכים עלינו מאוד. זאת אומרת, הם באמת סמכו על זה שניקינו להם את השטח, כדי שהם יוכלו להיכנס ולבצע את התקיפה הזאת. עכשיו, חשוב להבין, זה מאוד מאוד לא מובן מאליו, ואני חושבת שרובנו יודעים את זה, אנחנו מדינה בסדר גודל, שהוא כמה סדרי גודל מתחת לאיראן, מבחינת הגודל, מבחינת ההיקף של הצבא כביכול. אבל הצבא שלנו באמת לא פרופורציונלי לכמות האנשים במדינה. והיה לי מפקד, רמז, הדעות שלו לא היו, הוא לא היה מגיע להתראיין כאן, אבל הוא תמיד אמר שהצבא שלנו כאן, מפקד בדרגת תת-אלוף, שהצבא שלנו מתכונן למתקפה מול מעצמה שהיא איראן, לא לבנון, לא סוריה, באמת ברמה של איראן. וככה הוא תמיד היה רואה את זה, ואני חושבת שככה רוב הצמרת הנוכחית של הצבא רואה את זה, ומאבינה שצריך צבא שיודע להתמודד עם מעצמות כאלה. אוקיי.